יאללה, בהצלחה. אתה יכול ליפול? לא, לא, זה רק גשם. אני מגיע, אל תדאג. זה רק כי זה באמצע, בדיוק. זהו. טוב חברים, שלום, כאן ליאור מקינדרלנד, לוקח אתכם לעוד סוף שבוע של אקסטרים עם הילדים. והיום אנחנו נמצאים פה בקומה השלישית. זה נכון. של אחת מתוך הארבע, במקום חדש שנקרא סקאי טאון בתל אביב, בפארק גני יהושע בתל אביב. כמו שאתם רואים, אני הולך לשוט על הארגון כרגע, בגובה של 20 ומשהו מטר כנראה. כל המתקן הזה הוא 26 מטר, בנו אותו, התחילו לפני 4 שנים את הפרויקט הזה, ועכשיו, ב-15 לדצמבר, פתיחה הגדולה של המקום הזה. כרטיסים לדעתי ל-15, אבל התחילו להזמין, זה מקום פשוט מטורף. תראו פה מסביב, זה למה המפושר שלנו. זה רק לשואו, רק לתמונת פרופיל, מה שנקרא. כזה, וגם בהמשך שם יש את האגם, רק מי שמצליח עם הידיים. קומה רביעית זה בוא נגיד... מה זה עם הידיים? אתה תלוי על הידיים שם? רק עם הידיים. אז הפחד הוא שאתה מסתכל למטה, גם אתה יכול לראות שאין מכשולים עד הקומה מתחת, בכוונה, בשביל לצור את הידיים. שם גם הגלגלי הצלה עליהם. כן, הם גם. איך אתה עובר עליהם? זה פשוט לשבת מאחד לאחד. דרוך, זה ספסל שאפשר לדרוך על השולחן באמצע. איזה גובה אנחנו? פה זה 18 מטר.